המסע למחנה וההגעה אליו הם השלב האחרון שבו כולם היו יחד, המשפחות, גברים ונשים, הורים וילדים, אחים ואחיות. במקרים רבים נתפס המסע בעדויות ובזיכרונות כזמן ביניים, כפרוגרטוריום, הזמן שטרם המבול. אחד מסיפוריה של הסופרת ניצולת השואה, עידה פינק, נקרא סוף העולם הראשון שלי, שאחריו, אני מצטטת, כלום לא יהיה, כלום, לא בן אדם, לא חיה, לא צמח, לא. במובנים רבים היה המסע למחנה וההגעה אליו סוף העולם הראשון של הבאים. כל העדויות והאוטוביוגרפיות מייחדות מקום כזה או אחר לטראומת המסע וההגעה לאושוויץ. למעשה, ולעיתים קרובות, אנו מוצאים שעל אף הניקוד הבולט בין משך הזמן הממשי של המסע והסלקציה לבין משך הזמן של חיי היומיום במחנה, המסע, ובעיקר הסלקציה, תופסים חלק מרכזי חשוב. בשעה שחיי היומיום במחנה נפרסים על פני משך ועומק משתנים, והדגשים שבהם, באופן טבעי, שונים בין אדם לאדם, בין גבר לאישה, הרי שהמסע והסלקציה כמעט לעולם אינם נעדרים מזיכרונות הניצולים, והם תופסים חלק מהותי בדבריהם ובזיכרונותיהם. כאן יש להבחין בין המסע לבין ההגעה למחנה והסלקציה. פעמים רבות המסע למחנה מתואר באורח כאוטי, או אגב ציון העובדה שהמספר או המספרת אינם זוכרים הרבה אודותיו. כאוטיות, אי ידיעה, סבל ואובדן חושים בולטים בעדויות. השורדים והשורדות שווים ונדרשים למילות תואר כגון נורא, מחריד, זוועה, גהנום, ולמשפטים מסוג, אני לא יכול או יכולה לתאר לך את זה, תוך שהם פוסחים על פרטים רבים או מעטים. יש האומרים, כמו שכולם מספרים, זה היה נורא, עם הדלעים, עם האנשים שמתו בקרון, עם ההשפלה, כבר שמעתם את זה, הם אומרים למראיינים. אחרים ממהרים לפסוח הלאה. זה בלתי ניתן לתיאור, אמרה אבא גלט, שגורשה לאושוויץ במאי 1944 מקישוורדה, הונגריה, ביותה בת 18, יחד עם הוריה ואחיה. והיא כותבת ככה, הזמן התבלבל כבר, לא ידענו אם זה יומיים או שלושה, לא ידענו כמה נסענו, היה חושך, היה לילה וחושך. אני אומרת לך שאני לא זוכרת, אני לא זוכרת את השלושה ימים האלה, כי זה משהו זוועה, כנראה לא זוכרת. לעומת זאת, ההגעה למחנה מתוארת באופן חד בהרבה, בשל הטראומה הקיצונית שהייתה כרוכה בה. למרות ששתי ההתנסויות היו מלוות בסוג של הלם, שעשוי להביא עמו הדחקה וקשיים בזיכרון, יש להבחין ביניהם. במובנים רבים, עם ההגעה למחנה, על הסלקציה והטראומה שנכרחו בכך, נשכחו פרטים רבים בנוגע למסע. נוסף על כך, המסע היה מעין הווה מתמשך של סבל רב שהוא עצם עם מותם של אנשים בקרונות. הוא ניתן לתיאור כזמן לימינלי, כשלב מעבר בין העולם הקודם לבין העולם שהנושאים עתידים להגיע אליו. מעבר מחיים קודמים לחיים אחרים. למרות שרוב המגורשים לא ידעו שהם נשלחים למחנה השמדה, תנאי המסע סיפקו רמז למה שמצפה להם. ובשלב זה רובם ככולם הבינו שהעתיד אינו צופן טובות. המסע היה בעל מכנים משותפים רבים עבור הנושאים, אך היו בו גם הבחנות תלויות זמן ומקום. רובם המכריע של הנשלחים גורשו למחנה ברכבות של קרונות בקר. הטרנספורטים האנושיים הכילו בין 1,500 ל-3,000 בני אדם, אשר נדחסו בקרונות בהמות ריקים. בכל קרון היו בין 80 ל-120 בני אדם. בדרך כלל היו בכל קרון שני דלעים, דלי מים אחד ודלי ריק שהיה אמור לשמש כשירותים. באופן טבעי התרוקן דלי המים במהירות, ואילו דלי הצרכים התמלא ועלה על גדותיו. על פי רוב לא היו בקרונות חלונות, אלא רק חרכים קטנים חסומים בתיל. במהלך המסע מתו בקרונות אנשים רבים, בעיקר החלשים ביותר מבחינה פיזית, קרי זקנים ותינוקות. לרכבות הוצמד ליווי חמוש של אנשי אס-אס או אנשי משמר של משתפי הפעולה. ברוב מהמקרים לא עצרה הרכבת במהלך המסע ולא סופקו שתייה ומזון. בחלק מהמקרים בוצעו ניסיונות בריחה מהקרונות, שהסתיימו ברובם במוות מירי אנשי האס-אס או מהקפיצה מרכבת דוהרת. לעתים קרובות נענשו מקצת מחברי הקרון של הבורחים ברצח בירי, מה שמנע בדרך כלל ניסיונות בריחה נוספים.
משך המסע היה תלוי כמובן במיקום הגיאוגרפי. הנשלחים מיוון שהו ברכבות הבהמות מעל שבוע ולעיתים אף 10 ימים. המגיעים מהונגריה 3-4 ימים, כמו גם המגיעים מצרפת. הטרנספורטים מחלקיה השונים של פולין נמשכו בין כמה שעות לימים אחדים. כך או כך, זו הייתה התנסות קשה. מעבר להבדל במשך המסע, היו בין הנושאים הבדלים עקרוניים נוספים, שקשורים להתפתחות הפתרון הסופי. למשל, מקצת הנשלחים לאושוויץ הגיעו אליו ממחנות אחרים וכבר ידעו פחות או יותר במה מדובר. עם זאת, בעדויות ובזיכרונות של הניצולים חוזרים 3 מאפיינים מרכזיים של המסע. תיאור התנאים הבלתי אנושיים, היפוך, פירוק ושבירה של מערכות היחסים המקובלות בין בני משפחה וההשפלה הקשה שליוותה את המסע. לתנאי המסע המחרידים נלוותה השפלה נפשית ופיזית קשה. נוסף על תנאי המסע, התערער במסגרתו ולעיתים עד תום, דבר מה שניתן לכנותו החוזה הבלתי כתוב בין הורים לילדים, שלפיו ההורים יעשו ככל יכולתם להגן על ילדיהם כדי להצילם. כאן תמונות מהויות של רגשות אשם עמוקים וקשים, שמהם יסבלו בהמשך חלק מהניצולים, הוריהם של הילדים המתים. כפי שצוין, במהלך המסע מתו אנשים. בדרך כלל לא היה זה מוות עקב אלימות מאורגנת ומכוונת, למרות שהמסע עצמו היה אקט בוטה של אלימות, אלא כתוצאה מחנק או מצמה. כך מצאו עצמם הורים, יחד עם ילדיהם, בתנאים שתוארו לעיל, בלי כל יכולת לדאוג לצורכיהם הבסיסיים. רות אליעז מתארת את זה באופן נוכח כל כך. הילדים הפעוטים נצמדו לאמותיהם, שניסו בייאוש להרגיעם. ברגע הזה ובמצב הנורא הזה נשמע לפתע שיר, שיר שאם שרה לילדתה הקטנה שהייתה אולי בת 5. קרינולינה ורודה אקנה לך ילדתי כשנלך יחד לנשף הראשון שלנו. היה זה שיר פשוט, אולם במצבנו קרה השיר הזה את ליבנו. בעיניים דומעות הצטרפנו לשירתה. שתיהן, האם וביתה, הומתו בתאי הגז. אולגה לנגייל, בעלת הכשרה רפואית מתקדמת, אחות יהודיה מקלוש, טרנסילבניה, הורשה לאושוויץ מאירה עם הוריה, בעלה ושני בניהם. היא תיארה את המסע שנמשך 7 ימים בפרק שנקרא סוסים או 96 גברים, נשים וילדים. בדומה לאמהות אחרות, גם לנגייל סיפרה על הצפיפות, המחנק, היעדר תנאים היגיינים מינימליים ועל המוות. היא אף הרחיבה בנושא הריבים בקרון, וראשית התערערותם של ערכים אנושיים שהיו מקובלים על המגורשים עד המסע. בהתחלה היא מתארת, כפי שחוזר בעדויות רבות, כיצד האנשים ניסו לעזור זה לזה ולגלות אדיבות. עם נקיפת השעות החלו להתגלות סדקים, פרצו ויכוחים שהתפתחו לריבים קשים. וכך, אט אט, החלו אנשים לנהוג באופן שונה משנהוג בעולם התקין. האוויר הורעל, אנושית ותפיסתית. אנשים מתו בקרון והמסע נמשך, והיא כותבת, באווירה המחניקה נשמעו יותר ויותר תפילות על המתים. אבל האס-אס לא נתנו לנו לקבור אותם ולא להזיז אותם, נאלצנו לחיות עם הגופות סביבנו. מותם של הילדים, ובעיקר של התינוקות, היה כמובן טראומה איומה שלוותה בתחושת חוסר אונים משווע. בעדויות וספרי זיכרונות רבים, אנחנו מוצאים רמיזות לקריסה הזאת, אם כי לעתים קרובות ההורים ובעיקר האימהות לא שרדו כדי לספר על מות ילדיהן. ואנו מקבלים את התיאור מדמויות משנה, כגון אחים או אנשים צעירים יותר שנשאו בקרון ושרדו. מוטיב מרכזי נוסף במסע היה ההשפלה והבושה. לעתים נדמה שאל מול פני הרצח התעשייתי והאלימות הנוראה שבתקופת המאסר, השפלה ובושה הם פרט כמעט משני. אך קריאה בספרות האוטוביוגרפית ועדויות ועריכת רעיונות מראות שלא כך היו פני הדברים. למעשה, ההשפלה הייתה חלק ממהות המחנה, שכן בקוליות עולם המוות הזה היו כרוכים יחד מוות נפשי ומוות פיזי, הרס נפשם של האסירים וחיסול האני שלהם עוד לפני הרצח.
החל במסע למחנה והמשך בהגעה אליו, במעבר בסאונה, במפקדים שנערכו לעתים בעירום, בפעולות חיטוי האסירים, בשליטה בצרכים, בזמן, במחיקת השם והאישיות. חוסר היכולת לשמור על היגיינה אישית הוא נושא חוזר ונשנה בעדויות הניצולות, שכיח הרבה יותר לעומת הניצולים. ניצולות רבות הזכירו את ההשפלה הנוראה שהייתה כרוכה בהזדקקות לדלי הצרכים שהיה בקרון, ובעיקר את הבושה שבעירום הכרוך בכך ואת ההשפלה הפומבית. אבא גל סיפרה כיצד ניסתה אמה להסתיר את אחיה. היה נורא צפוף, היה חושך, היה דלי אחד, אם מישהו היה צריך לעשות משהו. זה אני לא זוכרת, אבל אמא שלי מספרת שהאח היה מאוד מיואש והוא נורא התבייש, והיא אמרה לו, אל תתבייש, בוא, אני אסתיר אותך. והיא הושיבה אותו על עצמה שהוא יעשה את הצרכים שלו. זה היה נורא, אני לא יודעת, זה היה נורא. מוטיב ההשפלה בניסיון לשליטה חיצונית על הצרכים, שמטבע הדברים לא תמיד היו נתונים לשליטה, היה קשה ביותר. החל בקרונות ובהמשך במחנה, נאלצו האסירות והאסירים לחיות מחוסים בצואה ובשתן שלהם עצמם. במהלך החיים במחנה לקוב רוב האסירים בשלשולים ובדיזנטריה, מה שהקשה עוד יותר על חייהם. לא הייתה להם כל אפשרות לנקות את עצמם. אחת החוויות האנושיות, האינטימיות ביותר, הפכה להתנסות פומבית משפילה שגררה אלימות קשה. האסירים הוכפפו באופן שיטתי לזוהמה. הם היו מטרות מכוונות להתקפה ולפגיעות שנקשרו באופן ישיר לצורכיהם. תנאים אלה לא נוצרו בטעות, הם נקבעו במכוון וכחלק מהמדיניות שנועדה להשפיל את האסירים, לשבור לחלוטין את כבוד האדם ואת רוח האדם לפני הרצח. הגרמנים היו מודעים היטב לכוחה ההרסני של ההשפלה והשתמשו בה באופן מכוון משתי סיבות מרכזיות. הראשונה, שהודגשה בעיקר במחקרים מתחום הפסיכולוגיה והפסיכיאטריה, גורסת שאדם מושפל אינו מורד ואינו מתנגד. יכולתו הקוגניטיבית מצטמצמת למינימום והוא נוטה להתכנס בתוך עצמו, הלום וחסר הגנות. הגוף המושפל, המצחין, זה שאפילו צורכיו הבסיסיים הטבעיים הוכפפו למערכת הטוטליטרית, נוטרל מיכולת חשיבה עצמאית ובעיקר מיכולת התנגדות. הסיבה השנייה היא שהחיים שקפו הגרמנים על האסירים במחנה הקלו עליהם בביצוע האלימות והרצח, בשל תחושת הריחוק שעורר בהם גופם של האחרונים. מוטיבים אלו שהחלו במהלך המסע למחנה היו ראשית הפיכתם של אסירים ואסירות לגוף לבשר בלבד, שלעיתים אין בו אני. כבר בשלב זה הפכו אסירים ואסירות על ידי הגרמנים ומנקודת מבטם לדרגה של גוף בלבד, גוף פיזי, נטול כל סממני רוח אנושית. פיחות זה שימש את הגרמנים, שכן מהות ההשפלה הפכה את האסירים ללא בני אדם. הם כבר לא נראו כבני אדם, לא העריכו כבני אדם. בלית ברירה הם עברו על כל סוגי הטאבוים המסורתיים הקשורים להיגיינת הגוף, שהם חלק בסיסי מתהליכי חברות, סוציאליזציה. במובנים אלה, האידיאולוגיה הוכחה כנכונה. את לא בני האדם האלה אפשר היה ואף רצוי להשמיד.